פעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. שאלה, מה זה אמונה? הרב, אמונה זה הכוח שאדם מרגיש שיש לו קשר עם הבורא, ולכן בעזרת הכוח הזה הוא יכול ללכת נגד היצר הרע שלו ולטפל בו, שלא יפריע לו, שלא יהיה כמפריד בינו לבורא. שאלה, איך להשיג חיסרון לאמונה בעבודה? רב, תחפש מגע עם הבורא דרך העשירייה. תחפש את צורת היחס שלך לעולם, לעשירייה. זה נקרא פנייה לבורא. שאלה, מה זה ברכה? רב, ברכה זה היחס לבורא שנתן לנו לעסוק בתורה, במערכת שהיא מביאה אותנו לדבקות בבורא. שאלה, מה נקרא פעולה ברוחניות? רב, פעולה ברוחניות נקראת שאני פונה אל הבורא ומחפש איך אני יכול להתקרב אליו יותר. שאלה, למה כתוב להיזהר מלערבב השמאל והימין? רב, ימין שכל הזמן אני רוצה בהשפעה ואף פעם לא יוצא ממנה. ושמאל, זה רק כדי להגדיל את הימין. ודאי שצריכים שמאל כדי לבנות מזה ימין, ולהעביר משמאל לימין, להגדיל את הימין. שאלה, מי נקרא תלמיד אמיתי של הבורא בעבודה? תלמיד אמיתי של הבורא זה מי שמבטל את עצמו כלפי הקבוצה שבה הוא מרגיש ששורה הבורא, וכל הזמן רוצה להתקרב למציאות הזאת יותר ויותר. שאלה, איך אפשר להתאר מפגמים? רב, אנחנו יכולים להתאר מפגמים רק על ידי כך שכל פעם בודקים למי אנחנו פונים, מה אנחנו מבקשים, עם מה מתקדמים מצד לצד, העיקר שאנחנו לא מאבדים קשר עם הבורא, ומחזיקים את עצמנו להיות בקשר עמו כל הזמן, ולא מאבדים את הקשר בינינו ועם הבורא. שאלה, מה צריך לעשות כשמרגישים פגמים? רב, להתחבר לקבוצה. בלי קבוצה אנחנו לא יודעים איך לגשת לבורא. קודם כל אנחנו צריכים לאתר את כל ההבחנות האלו בקבוצה. אם האדם נמצא בקבוצה, אז דרכם הוא מקבל כוחות, ודרכם הוא מתקשר לבורא. שאלה, מה זה ללכת למעלה מהדעת? רב, שאדם הולך למעלה מהדעת, זה נקרא שהוא רוצה לשפוט את המצב שלו, את המצב של העולם, לא בכלים דקבלה, אלא בכלים דהשפעה, ומתאר אותם דבוקים בבורא. שאלה, מה זה להיות רחום וחנון בעבודה? רב, אלה תכונות הבורא, שנרגיש אותו, אז נבין מה זה נקרא רחום וחנון. רק אז נראה האם אנחנו יכולים להיות כמוהו. שאלה, קודם צריך להרגיש את זה כדי להיות כמוהו? רב, כן, ודאי, הכל זה עניין של הרגשה. אנחנו עובדים במוח כדי לתקן את הלב. אני לא יכול לבדוק את עצמי, לעשות ביקורת על עצמי, ולהיות בטוח שאני הולך ישר. אבל אם אני קשור לחברים, אז כל אחד במה שהוא טועה, לא חשוב, אבל יש לנו הבטחה, שאם אנחנו מחזיקים זה בזה, אז הבורא שומר עלינו.